שירה ואופיר, כן. מה אתם חוגגים? יום הולדת. למי? לי. עד כמה? 18? 20. 18. 20. 18. אני אדבר איתה. ביי. שתיתם? לא, אני מדבר איתה. שתינו, אכלנו שוקולדים. אכלתם שוקולדים? מה נשאר עוד זהו, לא? לא, מה עוד? יש טיסה. הטיסה? אתם רציניים? טסה פעם ראשונה היום. אף פעם לא טס בחיים? הבנתי. אתם יודעים מה? קחו עוד שלוק מהיין. ויש לי רעיון. אני אקח אתכם לאווירון עד שיבוא הטייס בינתיים, ואני אתעד אתכם בווידאו. אני איש הווידאו שלכם, שלום. נעילים, בואו. זה הכל? אז שאלתי אותה שאלה, תהי לידי לעולם אהובה, ולוחש לה בשקט זהיר, שימי ידך בליבי, איך תמיד ברגעי המתנה מופיעה נקייה, לבנה ויפה, השבת בחלון עוד מעט. אין עוד כמוכן אחת, האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק אחד, להרגיש קצת את מביאה אותי, להיות חזק, האחת שלי, אין מילים לתאר רעידת גופי, זה מאושר לאושר כמו פרחים בתוך מים, את מחזירה אותי לאהוב לאט. מחסומים לליבי לא יהיו כשאדע כשאת פה, כל פחדיי ישתתקו ומרגיש את האור הנחשק, נכנס בריקוד עינך, איך תמיד ברגעי המתנה מופיעה נקייה, לבנה ויפה, השבת בחלון עוד מעט. אין עוד כמוכן אחת, האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק כפיים לצלם שהפך להיות טייס. פורים, אז חפש את טייס. מקסים. איזה מקסים. כפר שמעיהו, אני מגיע. אני חייב בלהם בריכה. זה עובד הצעצוע, יש אדום כתוב שם בריכה? רואים אתכם גם? מצוין. את מחזירה אותי הגעתם חזרה שלנו? לאהוב לאט. הרב שהפך להיות טייס זה מפתיע. צלמי וחתונות בווידאו תמיד יודעים להדפיס אווירונים, נכון? בשביל זה הם נועדו. בדיוק. האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק אחד, להרגיש קצת את מביאה אותי, להיות חזק, האחת שלי, אין מילים לתאר רעידות גופי, זה מאושר לאושר כמו פרחים בתוך מים, את מחזירה אותי לאהוב לאט.